לכל מטיפי המוסר והמצקצקים בלשונם, מדינת ישראל היא באמת מגדלור מוסרי, שאף אחד אחרי זוועותיה של אירופה לא יטיף לנו 70 שנה אחרי שהקמנו כאן מפעל לתפארת, שומר זכויות אדם, שיש בו ויכוחים לגיטימיים, אבל במהותנו אנחנו באמת אנשים שרוח האדם וחיי האדם יקרים וקדושים לנו. עניי עירך קודמים, דמם של תושבי דרום תל אביב אסור שיהיה מופקר בגלל רחמנותך על אנשים שהם במהותם מפרי חוק ומסתנני עבודה, שכל מדינה אחרת הייתה מוצאת לעצמה דרך אחרת, הרבה פחות רגישה ואולי הרבה פחות מכילה כמו מדינת ישראל, בלהעביר אותם חזרה למדינות מוצאם או למדינות אחרות. אני רוצה להגיד כאן על הדוכן הזה, אני נציגת משרד החוץ הישראלי, אנחנו מעורבים לעומק באותם הסכמים שמעבירים את אותם מסתנני עבודה, אותם מאגרי עבודה לא חוקים שהגיעו למדינת ישראל, שאני לא מוכנה בשום צורה שנכנה אותם פליטים, כי זה פשוט לא הולך באמת באופן אמיתי עם העובדות. אני מתחייבת לך על הדוכן הזה, לא נשקפת סכנה לחיים. שמעתי כאן גילויי רחמנות באמת שמאפיינים את העם שלנו, העם שלנו עם מוסרי, והוא עם שדואג ואכפת לו מהמסכן, אבל הדיבורים על זה שאנחנו נאלץ להחביא אנשים בבתים, זה לא ראוי. ההשוואות האלה הן פשוט דמוניזציה של מדינת ישראל. אנחנו מדברים על אנשים שיעברו למדינות שבהם הם יקבלו כסף רב כדי להתפרנס בכבוד וכדי לחיות בכבוד. אנחנו לא מגרשים אף אחד אל מותו. הדיבור הזה הוא פשוט דיבור שלא עולה בקנה אחד עם המציאות. ולכן אני מבקשת, אני פשוט מבקשת, לא לחטוא לעובדות. שאף אחד לא יטיף מוסר למדינה הזאת, שהיא באמת מגדלור מוסרי לעולם כולו. תודה לך.